ואני אציג עבודות שאנחנו עובדים על כל מיני דברים. אני מתמקד פה בשתי עבודות שהן ספציפית Research ו-Reinforcement Learning, ואנחנו נראה בעצם כמה תופעות מעניינות שבדרך כלל מתעלמים מהן כשמדברים על Research. אז אני מתחיל עם הציטוט הזה של ריץ' סאטר, ה-Bitter Lesson, שבו הוא מדבר על זה שכדי לקבל יותר פרפורמנס, אנחנו מצפים ליותר סקייל ב-Search ו-Learning. כן? ככה? אוקיי, אז ציטוט די מפורסם, כן? מתוך, ושימו לב לסדר, ה-Search בראשון, כן? אז בעבודה הראשונה שאני אתמקד בה, אנחנו באמת נדבר רק על ה-Search, אנחנו לא נעשה Learning בכלל, מתוך מוטיבציה של לקחת סוכנים מאומנים, שאנחנו מקבלים מבחוץ, שזאת סיטואציה שהולכת ונעשית יותר פופולרית, ואנחנו נשפר אותה עם חיפוש עץ. אז למרות שחיפושי עץ, כן, גם באלפאגו וגם במיוזירו, ואחר כך, בדרך כלל בעבודות של DeepMind, הם מאוד פופולריים, עדיין אין כל כך עבודות פונדמנטליות, נקרא לזה, שמנסות להתמקד במאפיינים הבסיסיים של העץ עצמו, אלא יותר בהיבטים האלגוריתמיים, איך לשמור ואיך להרחיב וכו'. אז אני אדבר פה, בעצם יש פה שני מאמרים שאני אדבר עליהם. הראשון הוא, בואו אנחנו נעשה רק אינפרנס, מתוך המוטיבציה של לקחת ספר קיים ולשפר אותו, מבלי לעשות טריינינג בכלל, והשני הוא יהיה טריינינג ספציפית בפוליסי גרדיאנט. אז הרקע, אני קצת רץ עליו, כן, יש לנו MDP, Infinite Horizon, עם דיסקאונט של גמא, הכל מאוד סטנדרטי, אוקיי? אם יש שאלות אז אתם יכולים תוך כדי, זה בכל זאת סמינר. בחלק הראשון אני אדבר, זה בסדר אם אנחנו נתמקד בעיקר בחלק הראשון, אני אדבר על העבודה שבה אנחנו לוקחים סוכנים קיימים ואנחנו עושים רק אינפרנס, וכבר כאן קורית תופעה מאוד מעניינת. כן, זאת עבודה שהופיעה בניוריפס 21. המטרה שלנו היא להפעיל חיפוש עץ, עם סוכן, איזשהו מודל שמישהו מימן כבר בשבילנו, כנראה הגיע לסיטואציה, אבל כנראה שזאת סיטואציה שהופכת להיות יותר ויותר פופולרית, ואנחנו מתמקדים בשתי בעיות, אחת אלגוריתמית, שהיא ה-distribution chip, שהסוכן החדש של העץ משרה לנו על המדיניות שקיבלנו, והשנייה היא חישובית, איך פשוט אנחנו פורסים עץ בשיטה שאנחנו פורסים, שזה אתגר בפני עצמו. ובואו נדבר על הסיטואציה, למה שנרצה בכלל לעבוד עם סוכן שהוא מאומן מראש. אז קודם כל התשובה הראשונה והמיידית היא שזה פשוט מאוד יקר, כן? גם לאנשים כמוכם פה באוניברסיטה, גם לאינדיבידואלים, אפילו אני יכול להגיד לכם שקבוצות באנווידיה, התקציב הוא משהו שהוא קריטי, ואנחנו יודעים כמה מחשבים ו-GPU הפכו להיות משאב יקר, אז ריצת אימון אחת של אלפאגו משוערכת להיות $35 מיליון, וזה בלי כל הפרמטר טיונינג והשכר של המהנדסים, שהוא בצ'אט GPT 4, הפרויקט כולו מוערך להיות $1 מיליון, כן, או, סליחה, $1 מיליארד או צפונה. כשריצת אימון אחת עולה $100 מיליון. אז אנחנו כמובן לא רוצים לאמן בבית צ'אט GPT 4, ואולי אנחנו רוצים לשפר על פני צ'אט GPT 4, ולא תמיד יש לנו גישה לדאטה ולמודלים, גם כאן וגם אולי באפליקציות, אתם יכולים לחשוב על נהיגה אוטונומית. אבל הרבה פעמים זה כן הגיוני לפרוס איזשהו עץ, עוד רגע אני אדבר על זה, ובאופן כללי זה הופך להיות קומודיטי, כן? לקבל מגיטה במודלים. עוד סטאפ מעניין, האחרון שרשמתי פה הוא שיש לנו, תחשבו על מכונת כביסה ושעון חכם, אם אנחנו רוצים שיעשו קסטומיזציה לסביבה המקומית שלהם, אנחנו לא נרצה להכניס להם אקסלרטורים שיקרו אותם וכדי שהם יריצו גרדיאנט דיסנט. כן? אז אם יש לנו איזשהו סטאפ של IoT כזה, שבו יש שרת מרכזי ו-edge devices כאלה שהם קלים, אז יכול להיות שאנחנו נרצה לשפר אותם בלי להריץ טריינינג. אז מה שאנחנו נראה זה שאנחנו יכולים לקחת פה סוכן קיים, להלביש אותו לתוך עץ, לקבל ביצועים
משמעותית יותר טובים, ובדרך עברנו בתהליך הזה איזשהו אינסייט מאוד מעניין, וזה מה שגם היה, בסוף הפך להיות הלב של המאמר, שאני אכנס אליו עוד מעט, וזה אותו סיפור של distribution shift. שימו לב שאנחנו נניח פה איזושהי גישה למודל או לסימולטור, אני יכול לתת לכם דוגמה שיצא לי לעבוד עליה, והיא הסיפור הזה של Autonomous Vehicles, שם יש המון דאטה, יש סימולטורים ומאמנים מודל מאוד גדול ומתוחכם, אבל משהו שמאוד פשוט שאפשר לעשות שמשפר את הביצועים, זה להשתמש בעובדה שאת השתי שניות קדימה של הפיזיקה אנחנו יודעים לשערך בצורה מאוד טובה. כן, גם האיגו וייקל, אנחנו וגם הסביבה הקרובה אלינו, בעזרת משוואות ניוטון נותנות, אנחנו מקבלים אסטימציה מאוד טובה של מה שהולך לקרות בשניות הקרובות, ואת זה אפשר להלביש לסוכן ולקבל ביצועים הרבה יותר טובים. הסטאפ השני זה מה שאנחנו נסתכל עליו פה בעבודה, וזה שיש לנו סימולציה ב-GPU, וזה גם משהו ש... הסבתא הישראלית מגיבה מאוד לאט, אבל תלוי כמה שניות, אבל כן, אז... צריך להיות אולי זה מספיק גדול בשביל שיהיה לך אפשרות להשפיע עליו, שאין משמעות לקונטרול פרובלם. נכון, אבל אתה יכול להתקדם קדימה, שהמחיר שלך הוא מאוד קטן, נכון, משגיע. אתה יכול להתקדם קדימה בזמן, לקדם את הסוכן שלך. כן, אבל אם אתה עושה את זה הורייזן שהקונטרול שלך מספיק משמעותי, אז גם ההחלטות של הנהגים האחרים הם... נכון, בדרך כלל מפרקים, נקודה טובה, ואפשר לעשות על זה כמה הרצאות, בדרך כלל מפרקים את זה להחלטה long term, mid term, real time, short term, ויש לנו החלטות שהן אסטרטגיות, החלטות שבדרך כלל אנחנו מדברים על דברים כמו מעברי נתיב, דברים שנגיד 10 שניות קדימה, ואנחנו, אם אנחנו מתקדמים 3 שניות קדימה עם פריסת עץ פשוטה, אז אנחנו רואים שזה עוזר לנו מאוד להבין איפה כל אחד יהיה ממוקם, בשביל גם לקחת בחשבון אסטרטגיות שונות שאחר כך יכולות לפעול. הדבר השני שאנחנו, אתה שואל משהו שרק מגרד, אז זה הסימולציה ב-GPU שעליה אנחנו נסתמך פה בצורה משמעותית. אני רוצה להפריד מה לא נדבר בשיחה הזאת, לא נדבר על מונטה קרלו ריסרצ', זאת גישה מאוד פופולרית, גם יש לה הרבה מגבלות שעוד מעט אני אגיע אליהן, בואו קודם כל נראה מה זה מונטה קרלו ריסרצ'. ב-MCTS מה שאנחנו עושים זה להוסיף נודס בצורה הדרגתית לעץ, ולתחזק אותו בזיכרון, עם לספור את כמה ביקורים היו לנו, ולהחזיק איזשהו confidence bound. בדרך כלל הדבר הזה מתאים למשחקי לוח, איך שזה עובד זה שיש לנו איזשהו עץ בזיכרון, אנחנו מטיילים בו לפי המסלול הכי מבטיח בכל נתון, עד שאנחנו מגיעים לקצה של העץ, ואנחנו רוצים להוסיף נוד. את הנוד הזה אנחנו רוצים להעריך עם איזושהי סימולציה, אז נגיד אנחנו מריצים את המשחק Go שלנו, עד לניצחון או הפסד, ומקבלים rewards, 1 או -1, ומפעפים את זה למעלה בפרופוגיישן, ומוסיפים את הנוד הזה לעץ, וכל פעם שאנחנו נבקר אנחנו נעדכן את הסטטיסטיקות שלו. אנחנו מריצים את זה באופרציות עד כדי התכנסות, בדרך כלל הסימולציה היא באיזשהו self play, אבל כשחושבים על MCTS אז בעצם, ויורדים לפרטים, אז רואים שהוא מאוד מתאים לסיטואציות מאוד מסוימות, בדרך כלל של משחקי לוח, או דברים שאפשר לפשט אותם לכדי משחקי לוח. הנודים, כן, הנוד שאנחנו מבקרים בהם הם דיסקרטיים, הם לא מתאימים בדרך כלל לסביבות רציפות או מבוססות תמונה. אנחנו צריכים להניח שאנחנו תמיד מתחילים מאותו מצב, או מאותו סט קטן סופי של מצבים. אנחנו לא יכולים סתם להיזרק בעולם, כמו ברכב אוטונומי, למקום חדש, כי אין לנו עץ שמור מאותה נקודה והלאה. ובהקשר שלנו, גם אנחנו לא יכולים לקחת עץ כזה, או מודל שמאומן את MCTS, כי הקונספט של האימון והפתיחה של העץ, הם שזורים אחד בשני, כן? אנחנו בעצם, by definition, מאמנים פה כשאנחנו פותחים את העץ. מה אנחנו כן נעשה בעבודה הזאת? אנחנו נסתכל דווקא על גישה הרבה יותר פשוטה ומיידית, שהיא חיפוש העץ אקזוסטיבי. אנחנו פשוט פורסים את העץ, מסטייט מסוים, אם זו סביבה דטרמיניסטית, אנחנו עושים את זה אקזוסטיבית כשאפשר, אם לא אפשר לדגום, אז בכל אקשן שאנחנו רוצים לבחור עבורו, כל סטייט שאנחנו מגיעים אליו ובוחרים עבורו אקשן, אנחנו פורסים את העץ, רצים על כל הפעולות במקרה הזה של 3, עוברים לשלב הבא, הדבר הזה הוא חישובית כבד, ואנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה עם GPUs בצורה יעילה. אפשר להחליף מודל אמיתי ומדויק של הסביבה
מודל נלמד כמובן, ובסוף אנחנו מפעילים את הסוכן שלנו, אנחנו נקרא לו PyO לאוריג'ינל, שמישהו הביא לנו על הלינק, ואם אני שואל אותך מי הסוכן היותר מוצלח, PyO, או הסוכן הזה שמשתמש ב-PyO, אז מה תענו לי? הייתם מצפים שהסוכן הזה שמשתמש בעץ, ובטח כשהעץ יודע, הוא ממש הסביבה עצמה, הוא יהיה יותר מוצלח, נכון? הוא ייתן ביצועים יותר טובים, אז התשובה היא שלא, זה לא קורה. אני זוכר שהיה לנו דיון על זה, שי אמר, יש לכם באג, אנחנו ניסינו לחפש הרבה פעם באמת באגים, או להבין מה הסיפור הזה, שלקחנו סוכן שבעומק אפס בלי עץ, כן? בעומק אפס אין לנו עץ, והלבשנו לתוכו עץ, זה ספציפית סוכן ריינבו, מי שמכיר, תודה של להגד לג'יקי וכל מיני גודיס, ראינו שכשאנחנו מלבישים עץ, אז בעומק אחד, מלבישים את הסוכן בעומק אחד, ממש הביצועים סוכנים כמעט לאפס, רק כשמתקדמים זה טיפה משתפר, אבל גם בקצב לא משביע רצון, וזה לא קורה רק בברייקאוט, זה קורה בעצם כמעט בכל המשחקים שהסתכלנו עליהם. יש משחקים שממש חושבים לחלוטין עם אקס, אפילו שאנחנו שוב, בסטאפ הזה משתמשים בסביבה עצמה בשביל הפריסה של האקס. אוקיי, אז מחשבות למה זה קורה? יפה. אז בואו נראה קצת מה זה אומר יותר בפועל דיסטריביושן שיפט. בואו ניקח את הפריים הספציפי הזה בברייקאוט, הכדור פה נופל ואנחנו עומדים להפסיד. אז ציירתי שמאלה בכחול וימינה באדום, אנחנו נרצה ללכת שמאל. אז בואו נסתכל רק על החלק הזה של הטבלה כרגע, צריך רק על החלק הזה. שמאלה ציירתי בכחול וימינה באדום, יש לנו שתי פעולות בברייקאוט שהן לא עושות כלום. ושאלתי מה ה-Q באותו סטייט. שימו לב שהסטייט זה לא התמונה הזו, אלא התמונה הזו משורשרת עם עוד 3 פריימים קודמים. ובאמת הסוכן שקיבלנו מהאינטרנט, מאוד מוצלח, אומר שכדאי לנו ללכת שמאלה. כן, ה-value של ללכת שמאלה הוא גדול מכל ה-values האחרים, ושל ימינה הוא הכי נמוך, כי לא הגיוני ללכת ימינה כשהכדור פה נופל. ואז אנחנו מקדמים את העולם עוד סטייט אחד קדימה, בעצם מתאימים, העמודות פה עכשיו יתאימו למצב הבא שהגענו אליו, והשורות הפעולה שניקח ממנו. בעצם השורה והעמודה זה הפעולה הראשונה והשנייה שניקח. באמת אם אנחנו לוקחים שמאלה, כן, העמודה הזאת לקחת שמאלה, אז הרנקינג של הפעולות ממשיך להיות הגיוני. כן, גם ההפרשים ביניהם קטנים כי המצב פחות גרוע מהפרשים. אם אנחנו לוקחים ימינה, אנחנו נמצאים בעמודה הזאת, ומשם שואלים איזה פעולה לעשות. גם כאן הרנקינג הפנימי הוא הגיוני. אבל שימו לב לתופעה מאוד מפתיעה, כל ה-values שאנחנו מקבלים אחרי שאנחנו לוקחים ימינה, יותר העמודה הזאת שולטת את העמודה של ה-values שאנחנו לוקחים שמאל. כן? בעצם מה שקורה פה זה שאנחנו אף פעם באימון, מי שאימן את הסוכן הזה, הוא לא הלך ימינה. למרות שהוא עושה אקספלורציה, הכל by the book. האקספלורציה לקראת סוף האימון היא חלשה, היא כבר לא משמעותית, גם אם אנחנו משאירים איזשהו אפסילון, שימו לב שההסתברות פה ללכת ימינה היא משהו כמו אפסילון ברביעית, כי יש לנו גם 4 פריימים. אז בעצם זה מצב שאנחנו כמעט אף פעם לא ראינו אותו, בעצם שהטראג'קטורי כזה שפתאום אנחנו הולכים ימינה במצב כזה, ושימו לב שזה גם מצב לא טוב. אז בדרך כלל הממוצע יהיה יותר גבוה, ומה שאנחנו רואים פה זה רגרסיה לממוצע. אין לך בדרך כלל בסרטים כאלה באימון שלהם רגולריזציה על distributional shifts, כל ה-conservative Q learning או alternatives אחרים? לא, זה ריינבו סטנדרטי, אתה יודע, כל האלגוריתמי, מה שהם מחפשים זה למקסם ריוורד ולמקסם אנטרופיה. ואף אחד מהם לא בא לידי ביטוי פה בעצם, כי זו בעיה נטו של אקספלורציה, אוהבים לדבר הרבה על אקספלורציה, אבל בפועל כשמאמנים סוכנים בדיפ לרנינג, אז אנחנו מתכנסים למסלולים מאוד מסוימים, וזה סוכן מאוד, כן, זה סוכן שהוא כתב פרסים, והוא מאוד מפורסם, זה בעצם הסוכן, אחד הסוכנים הכי חזקים שהוא מבוסס DQM, וזו תופעה מפתיעה, כן, זה בעצם משהו כשאתה פורס את העץ, אתה לא חושב שיקרה, ואנחנו עכשיו נפרמל אותה, אז במילים פשוטות אנחנו עושים אוברפיטינג לטראג'קטורי של הטריינינג, או בהקשר של
מה שנראה לה זה שבעצם יש פה distribution shift מה-pi O המקורי ל-pi של העץ. אני חושב במקומות שלא... אז הנה בואו בדיוק נראה, כן, בדיוק. זה לא רע, כן. זה המודל שאתם אימנתם או שלקחתם באמת מודל? לקחנו מודל מאומן. אבל אני מכיר את הקוד של האימון, כן? שהוא כמו כל קוד אימון אחר, הוא גם באותה חבילה, והוא עושה את הדבר הסטנדרטי שזה למזער את הלוס עבור המסלולים שעברת בהם, לא עבור מסלולים אחרים. אני אעשה פה כמה הנחות שבעצם כולן אפשר להתמודד איתן, אבל לפשטות הן מאוד עוזרות לנו. אנחנו נניח שהאינטרפיו הוא דטרמיניסטי. כדי להיות בטוח. כן. אם יהיו, אם זאת לא הייתה בעיה אקספלורציה, יהיו נלמד טוב. העניין שכשאתה עובד עם עץ, אתה לא משחק לי עדיין. השאלה, האם גם... זאת לא שאלה אקספלורציה. האם זה יכול רק לשתף, זה גם יכול. אם אתה תשחק עם העץ? אם אתה תשחק עם העץ, הבעיה הזאת לא קיימת. כאילו אם זה מה שאתה אומר, אז כן. אם אנחנו משחקים עם העץ ואנחנו לא הכנסתי את זה למצגת, זה גם במאמר, אנחנו לוקחים את אותה שיטה ופשוט כאילו, אני אראה פה אלגוריתם לטפל בבעיה הזו, נשים את זה בצד. אם הקיוב הוא טוב, ואתה עדיין משחק עם העץ, זה לא עם הבעיה. אוקיי? אם הקיוב טוב, אני משחק עם העץ ולא עם ה... אלא עם איזה פאי. או בכלל אני לא מפעיל פאי. יש חיפוש עץ וקיוב, לעומת לשחק עם פאי אפס. כן, אבל הסיבה שאנחנו משחקים עם פאי אפס, גם במה שאתה מציע, הבנתי, זה כי Q הוא Q של פאי אפס, פאי O, ואתה מלביש אותו בעלים של העץ. אז אתה משחק עם העץ, עם הצירוף של פאי O בעלים. אז אתה לא מתכוון לזה. או שאתה כן מתכוון לזה. אז זה בדיוק מה שאנחנו מנסים. זה מה שעשינו פה. לקחנו, כן זה העץ שלנו, לקחנו את... בואו נתקדם אם בסוף תמשיך שאלה. תראו, אז אנחנו נניח שה-MDP הוא דטרמיניסטי, אנחנו נניח עכשיו מודל יחסית פשטני, שה-reward הוא תלוי בשני דברים, הוא תלוי כמובן בסייט שאנחנו נמצאים בו, כן, ה-reward זה אורך העץ, ההנחה הכי ממש של הסכום, והאם אנחנו מתאימים למה שפאי O היה אומר, כי פאי O ממקסם איזושהי פעולה, ואנחנו נצייר אותה בכחול, או שאנחנו בצד האדום של העץ, שבו גם לא ביקרנו, או כמעט לא ביקרנו במהלך הטריינינג. אוקיי, אני מזכיר שגם באתר יישוב יש פריים סטקינג, שזה אומר שאנחנו, ההסתברות לראות את אותו מצב פעמיים באקספלורציה, אותו פריים היא לא כל כך נמוכה, אבל כשמששרים כמה כאלה אז היא הופכת להיות מאוד נמוכה, או באופן כללי היסטוריה ארוכה. אתה יודע אם אתה באדום או בכחול או שאתה לא יודע? יפה, אז איך אתה יודע אם אתה אדום או בכחול? אתה לא יודע. אתה כן יודע. אתה שואל מה קצת, כי פאי O, אז אתה יודע אם אתה באדום או בכחול. הכחול זה האקשן שממקסם את QPIO. QPIO הוא ביד שלי, אני מסתכל על המכין שלו, ואני רואה איזה ערך הוא הכי גבוה. אם האימון היה... אם האימון הוא באופן דאטה, זה יכול להיות שהוא נותן לפעולות שהוא לא ראה אף פעם ציונים גבוהים. נכון, האופליין דאטה זה בעצם סוג של מה שאנחנו מתמודדים איתו פה. אתה מראש באדום. אני תמיד ב-S0, תמיד אני מגיע ל-S0 ואני פורס X, ואז אני יודע להגיד מה QPIO מצביע עליו וכל השאר. אני תמיד יכול לשאול בסטייט שלי, בעצם QPIO זה פונקציה שלוקחת סטייט, והיא מראה לי וקטור של אקשנס, ואני תמיד יודע מה האקשן הכי גבוה, ואני תמיד יודע מה הצד הכחול ומה הצד האדום. גם חלק מהדברים שהם לא מקסימליים, הם כן היו באימון בשלבים לא כאלה מתקדמים, אני חושב, כן, אבל QPIO זה זה שהתכנסת אליו. אחרי סוף האימון, התכנסנו, קיבלנו QPIO אחרי 50 מיליון איטרציות, זה משהו שהוא תמיד מדגיש פעולה אחת שהיא טובה אם אתה עוקב אחרי QPIO מקורי. את זה ראינו הרבה במהלך האימון ואת זה לא, אנחנו נפריד בין, אם אנחנו בצד הכחול או בצד האדום, ואנחנו נהיה תלויים בסטייט, כן? אז בצורה יותר פורמלית, אנחנו נניח שהvalue בצד האדום
מפולג נורמלית, עם איזושהי תוחלת E, ניו אירו, זה הצד האירונס, שהיא תלויה ב-S0, אז זה פונקציה של S0, ועם איזשהו סיגמה E, איזשהו וריאנס שהוא מתאים לצד האדום, שהוא גדול מהצד הכחול. בצד הכחול יש לנו ניו O של S0 וסיגמה O. סיגמה O יהיה קטן מסיגמה E, אנחנו יודעים את זה כי זה מה שהאימון, זה האובג'קטיב של האימון מלכתחילה, למזער את המין סקוואר אירו, וגם אנחנו רואים בדאטה של אותם משחקים שיש בערך הפרש של יחס של איזה סדר גודל או שניים בין שניהם אפילו, אם אנחנו חושבים את זה. אז יש פה הנחה של משתנה נורמלי, אם יש משתנים אחרים מפילוגים אחרים, אז גם עם זה אפשר להתמודד, עכשיו אני אראה לכם איך. אז יש תיאוריה נחמדה שנקראת Extreme Value Analysis, שבעצם מאפיינת לנו את הפילוג של מקסימום של משתנים IID. למה מעניין אותנו מקסימום של משתנים IID? כי זה הסטאפ שלנו, נכון? יש לנו צד אחד של העץ, אנחנו לוקחים עליו מקסימום בין הרבה רנדום, נורמל רנדום, variables, וצד השני בין אחרים עם וריאנס אחר ותוחלת אחרת. אז מה שאנחנו מקבלים זה קודם כל שהעלים, ה-value בעלים הוא המקסימום, הוא מפולג GV, עם איזה שהם פרמטרים שאני עדיין חוסך מכם פה, ומה שאנחנו רואים זה שכשאנחנו לוקחים את התוחלת, QD זה ה-value של ה-X, זאת אומרת שלוקח בחשבון את העומק D, אז אנחנו מקבלים איזשהו offset, אם אני, בוא נגיד כך, אם אני נותן לכם משתנים אקראיים עם וריאנס גדול, אז התוחלת של המקסימום שלהם, נצפה שיהיה לה offset חיובי, איזשהו bias גדול חיובי, כי הווריאנס של כל משתנה הוא גדול. נכון, אם הם מאוד רועשים, כשאני אתקור את המקסימום, הוא יהיה יחסית גדול. מה שהראית קודם, זה לא נראה שיש לך חזרות בלתי תלויות, אלא בכל העמודה הימנית כל המספרים מיפויים. נכון, אז בעניין של יש פה מבנה של עץ, אז זה לא בלתי תלוי, אבל בעצם זה סוג של המקרה הכי גרוע. כאילו פה יהיה לך את הבייס הכי גדול, ואתה יכול להתחשב בבייס, לחשב את הבייס פר ענף ודברים יותר עדינים, אבל בשביל להעביר את המסר, אנחנו עכשיו הנחנו IID ו-IID, כמובן כל אחד IID בפני עצמו, ואנחנו מקבלים שבעצם יש פה בצד הכחול איזשהו בייס שאני רוצה לספר לכם מהו, שהוא תלוי בסיגמה O ובגודל ה-X, בעזרת התיאוריה הזאת של ה-GEV, ובצד האדום יש לנו בייס אחר, שהבייס בצד האדום גדול מהבייס בצד הכחול. יש פה שני פקטורים שנושבים את זה, א', הווריאנס האינדיבידואלי שכל משתנה פה יותר גדול, וב' יש לנו הרבה יותר משתנים בצד האדום. אז הנה, אז אלה הבייסים שאנחנו מקבלים. בעצם, אני לשם פשוט לא אתייחס לסדר השני. בסדר הראשון אנחנו רואים שהבייס של כל צד של העץ הוא פרופורציוני לווריאנס של כל משתנה בפני עצמו. פה יש לנו את האינברס CDF של נורמל. הדבר הזה, בואו נראה, אם העץ הוא מאוד גדול, הדבר הזה הולך ל-0, סיגמה במינוס 1 של 1 זה אינסוף. אם הדבר הזה מאוד קטן, אז האמת שאני פישטתי, במקרה של 0 זה פשוט, אם אין לנו בכלל לצדן פה, אבל אם האיבר הזה הוא קטן, אז המספר הזה הוא קטן. כן? ככל שיש לנו יותר ענפים, ככל שיש לנו יותר איברים ב-level של העלים, הבייס יהיה יותר גדול, וכנ"ל גם כתלות ב... זה מדויק, כאילו, בסוף של הדברים של GEV זה כאילו, זה ביטוי, יש איזה עניין של פירוף שהוא, יש שם איזה תלות אני חושב בסיגמה O, אני לא הצגתי פה את סיגמה O, אבל זה ביטוי שהוא, בוא נגיד, אפשר להתייחס אליו כמדויק, כן? העניין של הקירוב הוא, אני אדבר על זה אחר כך. מה שכן, אנחנו נצטרך בכל זאת לעשות פה קירוב, בכל מקרה לאינברס של ה-CDF, כן? זאת לא פונקציה אנליטית. אז מה יהיה הפתרון שלנו? יש פה כמה חלקים בפאזל שצריך להשלים.
קודם כל צריך לדעת לחשב את הבייסים האלה, אמרתי שאנחנו נעשה להם פירוט, והאלגוריתם שלנו זה דבר מאוד פשוט, פשוט לתת פנלטי שמאזן את הבייסים האלה, כן? אנחנו ניקח בחירה שרירותית את הצד האדום של העץ, כן? זה אם הפעולה שלנו לא מתאימה לפיור, אנחנו בצד האדום של העץ, אז אנחנו נחציר את ההפרש בין שני הבייסים כדי לאזן את הבייסים ולמזער את ההסתברות לשגיאה בגלל הסיפור הזה של הבייס. אז הזכרתי את הקירוב ל-inverse CDF, אפשר לקרב אותו מאוד טוב עם איזשהו סקולות אנלוגן כזה, משהו בסגנון, ובעצם אני לא מכניס פה את העניין הנומרי, אבל זה קירוב מאוד מאוד טוב, כאלה ממספרים די קטנים. אבל למה צריך לקרב? כי יש להם ביטוי ה-inverse CDF, אז תקבל ביט או משהו? אתה לא רוצה לחשב את ה-inverse CDF אתה יודע, תוך כדי הריצה של העץ בכל פעולה. אתה יודע את הסיגמות? יפה, וזה הדבר השני שאני חייב לך לספר לך איך אני יודע את הסיגמות. אז דבר ראשון, יש לנו איזשהו ביטוי פשוט להפרש בבייס. ועוד רגע אני אספר לכם איך אני יודע את הסיגמות, אבל כמובן שככה אנחנו מבצלים את הבייס, ואם התוחלת של האלגוריתמי שלנו שאנחנו קוראים לו בלמן פרויקט הזה, זה גם רומז איך אני יודע את הסיגמות, BCTS, ה-value שלו הוא unbiased במובן שאם התוחלות מקיימות יחס, אז גם ה-value, ה-unbiased מקיים את אותו יחס. כן, אנחנו בעצם, אני אציג את זה אולי עם התיאורים הזה. יש לנו מדיניות חדשה, BCTS, כל מה שיוצא זה לתת פנלטי, בהתאם לצד שאני נמצא בו של העץ, ולסיגמה E וסיגמה O שאני משערך אותם, אני אראה לכם איך. ההסתברות שהיא לא ממקסמת את ה-value של העץ, חסומה על ידי הביטוי שרשום פה. עכשיו זה כבר הביטוי המתוקן, כן? פה אין לנו השפעה של הבעיה, ואנחנו רואים מה משפיע לנו על ההסתברות לבצע שגיאה. יש פה אינברס, כן? אז ככל שהמונה פה יותר גדול, ההסתברות לשגיאה יותר קטנה. מתי אין לנו הסתברות לשגיאה קטנה? וסליחה על האוברלודינג של הצבעים, זה לא הצדדים של העץ, זה הסיגנל והנויז. אז יש פה איזה ביטוי שהוא נראה כמו SNR, שימו לב שיש פה ריבוע. ככל שההפרש בין ה-value בשני הצדדים של העץ, בשני הצדדים של התת עצים הוא יותר גדול, ככה תהיה לנו הסתברות שגיאה יותר קטנה. כי בבואו יש באמת סיגנל בפעולה הטובה, ומה שדופק אותנו זה הרעש הזה שבמכנה, ככל שהם יותר רועשים זה משהו שבצורה טבעית קיים בבעיה שלנו. כן, יש רעש, אנחנו בעצם באיזשהו ייצוג של בעיית דטקציה, אנחנו מנסים לזהות פעולה שהיא באמת טובה ולא מתחזה, ואנחנו צריכים להתגבר על הרעש הזה. יש פה גם ביטויים כמו גמא, שכמובן מנחיתים את ההשפעה הזו, ו-DVA שנמצאים לנו במונה. איך אנחנו משערכים את הווריאנס? אז אם יש לנו, ניקח את ה-variance estimator שמבוסס על n ונחשוב על הערכים בעץ כדגימות, לכאורה הם משקפים את אותו דבר, נכון? כולם משקפים את Q פאי. ואם אני שואל מה Q פאי בשורש של העץ, לעומת ה-reward פלוס Q פאי עבור אותה הפעולה, אם השגיאה היא 0, אז זה אומר שיש לי מודל עם 0 שגיאה, ואם לא, אז השגיאה היא בדיוק הבלמן ארור. וסדר שה-variance estimator, מה שתגידו, זה פשוט ההפרש הריבוי שהוא הבלמן ארור שלנו. במילים אחרות, איך אני משערך את סיגמה E וסיגמה O, אני מסתכל תוך כדי כל פריסה של כל X, על השגיאה, אני שואל מה ה-value פה לעומת מה ה-reward פלוס ה-value פה, ואני לוקח שורש ומכפיל בשניים ואני מקבל את האסטימטור לסיגמה E וסיגמה O. יש לנו גישה לכל הערכים האלה ברמה הראשונה, מעבר לזה זה כבר דורש טיפול יותר עדין. אז עכשיו יש לי את הסיגמה A וסיגמה O שאמרנו שאני לוקח שורש ומכפיל בשניים, ואני מלביש אותם חזרה בביטוי הזה של הבייס, ואני מקבל
ביטוי שהוא מסתמך על כל פריסה של X, סיגמה E וסיגמה O N, הופכים להיות דלטה, זה בעצם הבל מנרו. יש לי את הפרמטרים של הבעיה A ו-D, וזה בעצם פנלטי שאני נותן כל פעם שאני בצד האדום של העץ, אני כמובן תמיד יודע איפה אני, כדי לאזן את העניין הזה של ה-overestimation בגלל הרעש של המקסימיזציה. אז אני אסכם פה מה עשינו באלגוריתם בגדול. בצורה אינטואיטיבית אנחנו רוצים לסנן מתחזים. פה יהיו מתחזים, בפעולות טובות שאנחנו לוקחים את המקסימום, ובאמת הרבה פעמים אנחנו רואים בפרקטיקה שהאופטימום מתקבל פה. אז יהיו פה מתחזים בגלל הרעש, ואני מנחית את הרעש לרמה שהיא unbiased ביחד לצד השמאלי של העץ. תגיד, כשגיליתם את התופעה בהתחלה, אז ניסיתם כזה, זה משהו יוריסטי מפגר להנחית את כל משהו, את כל האדומים, ושאתם יודעים להשוות... כן, זה משהו שאתה תמיד תרצה לעשות. שאתם יודעים להשוות עם כל האנליזה המתמטית, עם כל ההנחות המאוד וזה, באמת בסוף עוזרת או לא? כן, זה בא ביחד, סוג של אחד קיבל השפעה מהשני. עם תהליך סימביוזה קרה. אם אני זוכר איזה תוצאה הייתה לנו מתי, אז בדרך כלל ברגע שאתה נותן פנלטי אתה כבר רואה איזשהו שיפור, וראינו שהפנלטי הזה צריך להיות פרופורציוני באמת לגודל השגיאה, זה היה סוג של אינטואיציה לאיך זה מתחבר בכלל. נגיד זאת הסיבה שחשבנו ללכת לכיוון הזה של הבל מנרו, שחיפשנו תוצאה ואיך לשערך אותה. אז אנחנו לוקחים את האלגוריתם שלנו והראיתי לכם קודם תוצאות, עכשיו אני אראה את אותם ניסויים. כן. ככה? כן. איך להסביר כשהבייס הוא לא שווה לאפס, אפילו אם הבל מנרו הוא אותו דבר. אסטימציה של דלטה E. האיבר שאתה תמיד מוסיף. אם הרעש הוא 0 את מתכוונת? אם דלטה הוא 0? לא, אם דלטה הוא 0 זה הביטוי הזה הוא 0. שיש לך יותר משתנים בצד אחד של העץ. אגב, זה בדיוק מה שאת רואה פה, ההבדל יהיה רק ב-D מול D מינוס 1. זה בעצם אוקיי. אנחנו לוקחים את הסוכני ריינבו האלה שהראיתי לכם מקודם, הם מומנו על 50 מיליון פריימס, מישהו אחר אימן אותם בשבילנו, זאת אומרת זה רליס בגיטו, ואנחנו מסתמכים על עבודה של מישהו מ-NVIDIA, שבנה אימולטור לאתרי ב-GPU, ועל סמך זה אנחנו בונים חיפוש עץ. אני עוד רגע אגיע למנגנון, אבל מה שרואים זה שאנחנו פשוט מוסיפים את הפנלטי טרם הזה, וכל הבעיה נפתרת, אנחנו עכשיו מקבלים את המונוטונית הזאת שהיינו מצפים לראות. ב-CTS זה פשוט לקחת את הוונילה טריסטר שראינו קודם ולהוסיף לו את הפנלטי הזה, דבר הפנלטי מהשקף של סושאלה. הקו הירוק זה ריינבו, שכמובן מתלכד עם הנקודה 0. שלוקחים את הנקודה 0 ומתחילים להוסיף לו עומקים. והדבר הזה קורה בכל הסביבות. השיפור הכי גדול פה זה פרוסט שאנחנו ממש חוצה את זה הקישור מוחלט. חוצה את הספייסינג ואידרס עושים הראשון. אני לא אומר הרבה. יש פה גם בכוונה נכנסתי גרף שמראה שיש משחקים שלא... יש מעטים, אני חושב שזה היחיד שראינו, שלא סספטיבל לבעיה הזאת, כנראה זה קשור לדנסיטי של הריוורד ולכמה הוא מסתמך על הvalue. קצת על העניין הזה של סקיילביליטי של פריסת עץ, אז זה המנגנון, בעצם יש פה, בלב של הסיפור פה יש סימולטור GPU, אנחנו מתחילים מאיזשהו סטייט, זה גם בקוד של המאמר, אנחנו בונים, זה מה שבנו בעבודה הקודמת, אנחנו עשינו בעצם איזשהו טנזור, כן, אנחנו עושים לו דופליקיישן ועושים לו append לפעולה המתאימה, ואז אנחנו לוקחים את הסטייט, appended לאקשן, ודוחפים אותו כבאץ' לסימולטור שקולט לנו החוצה את הסטייט הבא. עכשיו את הסטייטים האלה, גם להם אנחנו עושים append לאקשן שמתברכים מהם, שאנחנו, הבאץ' שלנו גדל עם מספר הפעולות, שוב אנחנו דוחפים אותו ל-GPU,
ובצורה מאוד מהירה מקבלים את הטנזור הזה של כל הסטייטים בעלים, ואותם שוב דוחפים לרשת פעם, שוב ב-GPU, ומקבלים את הטנזור של כל הערכים, וסוחבים את זה עם הרימוט, ואז אפשר לקבל חיפוש עץ כזה, ולחשוב עליו לבעיות נוספות. פה יש תוצאות של מספרים, שמראים שזה מאוד יעיל ומאוד מהיר. יש איזו תופעה מעניינת בצד שמאל יש לנו משחקי אתרי, ובצד ימין שלנו לקחנו רשת ובדקנו את השיטה שלנו. בעצם יש פה BFS, אנחנו עושים Breadth First Search, אז השווינו את זה ל-DFS, זה לא גריפי, כן, אז היא מאוד איטית. יש פה תופעה מעניינת שהכחול ל-GPU הוא יותר איטי מהירוק כשהעץ הוא קטן. אלא זה לא משהו שהוא חדש לנו, CPU זה פחות מוצלחים שהמספרים גדולים, אבל דווקא האוברהד של ה-GPU הוא מאוד יקר כשהרשת היא קטנה, המודל הוא קטן. אוקיי, אני בכל זאת רוצה להספיק להגיע לעבודה השנייה, שהיא בעצם נותנת הסתכלות חדשה, זה משהו שאנחנו לא הכרנו לפני, על הסתכלות של חיפוש עץ, או פריסה של עץ בפוליסי גרדיאנט, עד עכשיו ראינו אלגוריתם מבוסס value, עכשיו אנחנו באלגוריתם מבוסס פוליסי, כשיטה למזעור וריאנס וכתוצאה מכך לשיפור בתוצאות. אז יש לנו את כל העולם של פוליסי גרדיאנט, אנחנו יודעים שהם אלגוריתמים מאוד רובסטיים, אבל הם דורשים המון דוגמאות, הווריאנס של הגרדיאנט שלהם הוא מאוד גבוה. יש לנו מצד שני את העולם של טריסר, בדרך כלל כמו שאמרתי מלבישים את זה ב-value-based algorithm, כמו שראינו עד עכשיו, והאיטרציות שלנו יותר מדויקות ויותר איטיות, ואז השיטה היא איך אפשר לשלב בין שניהם, גם זה עולם שלא כל כך, אני לא כל כך מכיר עבודות עליו, של השילוב הזה. ומה שאנחנו נראה פה זה שילוב כזה, אנחנו מקבלים פה פוליסי שהוא דיפרנציאבילי, לפוליסי גרדיאנט, אנליזה שמראה שהווריאנט של הגרדיאנט דורך אקספוננציאלית מהר, בפלנינג הורייזן, ותוצאות שמראות סמפל קומפלקסיטי יותר טוב וריוורד יותר גבוה. אנחנו קוראים, אז יש לנו את הסופטמקס, בדרך כלל בפוליסי גרדיאנט, כולנו קוראים את הסופטמקס, אנחנו קוראים את הסופט טרימקס, וזה בעצם הרחבה די טבעית לסופטמקס שחושבים על זה. אם בדרך כלל יש לנו את הלוג'יטס הסטנדרטיים, אז אנחנו מרחיבים אותם לטראג'קטור. אז אנחנו מתחילים ב-S ו-A, העומק הוא D והלוג'יט הרשת בעצם היא תטא, אנחנו מרחיבים אותם למצב של פלנינג, או של מולטי-סטפ פוליסי, והדבר הזה הוא משתנה הקריים. אז בשביל להלביש אותו לתוך פוליסי, אני צריך להציג תוחלת. המדיניות הראשונה שאני אציג לפניכם היא ה-Cumulative Softmax, שהיא בעצם הרחבה של Softmax, שאני לוקח תוחלת על פני הטראג'קטורים האלה. אוקיי, אז יש לי אקספוננט של התוחלות, יהיה איזשהו פרמטר טמפרטורה, ומה שאני אקבל פה זה הדגשה של מסלולים שנראים מבטיחים. האלטרנטיבה השנייה שאנחנו עבדנו איתה זה ה-exponentiated, ההבדל פה הוא קטן לכאורה, נכון? שמוציאים את התוחלת החוצה, ומי שמכיר את האובג'קטיב הזה, אז הוא מאוד פופולרי ב-risk averse array. בעצם יש לנו תוחלת על האקספוננט של הסכום, האקספוננט הזה הופך למכפלת האקספוננטים של ה-rewards, והדבר הזה הוא רגיש ל-outliers, ולכן הוא מאוד פופולרי ב-risk averse. אני אתמקד עכשיו אני קצת... שהלוג'יטס הוא פרופורציוני לטרם? מה הכוונה? לא, זה פשוט, זה הביטוי שהוא מאוד מוכר לנו בעין, רק שאנחנו לא מניחים שהדבר הזה הוא value, כן? הוא בעצם אנלוגי ל-value. אוקיי, התטא הזה. זה לוגי, גם בפוליסי גרדיאנט אין שום הנחה שהלוגיט שם הם מתכנסים ל-value או משהו כזה, אבל הם משחקים תפקיד דומה. אז לשם תזכור, רשמתי פה את ה-C של Max, וככה זה נראה כשאנחנו פורסים את העץ בפועל, בעצם אנחנו נמצאים בסטייט, מאוד דומה למה שהיה לנו קודם, גם בקוד אנחנו משתמשים בקוד דומה, אנחנו רצים על כל הפעולות, ולכל פעולה יש את התת-עץ שלה. מה שקורה זה שאנחנו דוגמים בכל פעולה עם איזושהי מדיניות by behavior, והיא תשחק תפקיד מאוד חשוב פה באנליזה,
זאת הדרך שלנו לדגום קדימה את העץ ולמשקל את המסלולים העתידיים מאותה פעולה. כן, אז יש לנו תתי עץ שמתאימים לפעולות, ואנחנו מפעילים softmax על אותם סכומי מסלולים מאובנים. למה צריך את ה-behavioral policy? אני צריך לדגום, פה אנחנו לא נניח שום דבר דטרמיניסטי, אני רוצה לדגום מתוך הסטייט, כשאני יודע לפרוס אותו מלא כמו אתרי, אז זה מתאים לדגימה יוניפורמית, נכון? בעצם בלי דגימה, זה חישוב מדויק של התוחלת. שימו לב שזה באמת הכללה של softmax, אם D הוא 0, אז אנחנו משחררים את softmax, אם D הולך לאינסוף, אז אנחנו בגישה שהיא מונטה קרלו. עוד נקודה היא שהריוורד, כמו שאמרתי, אני לא מניח שזה value, הריוורד פה הוא מין סיגנל מנחה, אפשר לחשוב, אפשר גם להיפטר מהריוורד, אם אין לנו את הריוורד, ולמי שמכיר זה אנלוגי לבולצמן אקספלוריישן, יש לנו end step return, אוקיי, זה בעצם יוצאת פונקציה, אותה פונקציה. ההערה האחרונה דיברה על value based algorithm, לא רוצה לבלבל. הפרמטר טמפרטורה מחליט לנו בין exploration ל-exploitation, אם בטא הוא 0, אז אנחנו מקבלים מדיניות אינפורמית, אקספלורטורית, והפוך. גם יש לנו איזשהו מנגנון של פרונינג, במקום סיבוכיות אקספוננציאלית, אנחנו מקבילים את העץ לרוחב כלשהו ודוגמים כדי להישאר ברוחב הזה, אנחנו מקבלים סיבוכיות ליניארית במימוש, ואולי זאת, הדגשתי להראה הזאת כי אינטואיטיבית, אני שמתי לב שעושה סדר להרבה אנשים, מה שקורה פה זה שכשאנחנו, יש לנו עץ גזיר, שהגרדיאנטים הולכים להיות מופעלים בעליהם. בפוליסי גרדיאנט סטנדרטי, אנחנו מפעילים גרדיאנט על כל סמפל, ופה אנחנו נפעיל גרדיאנטים על כל העלים של כל סמפל. אז יש לנו הרבה יותר גרדיאנטים על כל סמפל, בזכות המבנה הזה של העץ, ובזכות היעילות של ה-GPU, שמאפשר לעשות לנו, לקבל איזה טרייד-אוף מוצלח בחישוביות הזאת. אז אנחנו עושים את זה גם, אנחנו מקבלים גרדיאנטים, גם של מצבים שאנחנו לא פוגשים במסלול. אתם יודעים לשרש כמה זה מוריד את הווריאנס? כן, תסתכל. לשרש מפיר. כן, אני אעשה אותו. כן, אני מקווה, כי בטח באנליזות אתם תניחו שהעלים הם בלתי תלויים, ואז... לא נלכם שום דבר כזה. זה הפוליסי גרדיאנט הסטנדרטי, אוקיי, של המאמר הקנוני, ואנחנו חושבים את הווריאנס שלו. אז הווריאנס שלו חסום, כן, בכל קיו פונקשן הוא חסום על ידי הביטוי הזה. יש לנו פה את המשתנים הרגילים, שמופיעים בכל מיני חסמים. החלק המעניין פה הוא P/B, ספציפית הערך העצמי השני, של אותה מטריצה P/B, זאת אומרת, הטרנזישן שמושרה על ידי ה-behavior policy שלנו. שאני מזכיר, המספר הזה הוא קטן מאחד, כן, ובעצם המיקסינג טיים של השרשרת שמושרת על ידי P/B, ואנחנו מקבלים שהווריאנס זה אורך אקספוננציאלית, שהקצב דעיכה הוא אותו למדה 2, והחלק היפה פה הוא שאנחנו בוחרים את Phi-B, זה behavior policy שאנחנו בוחרים, זה ה-expansion policy שלנו. אז עכשיו זה פותח לנו עולם של איך לבחור מדיניות פריסת עץ, בשביל למזער את הווריאנס, ואנחנו גם, אני אראה לכם כמה דוגמאות. בגרסה של ה-E-Softmax, האנליזה היא קצת יותר סמוכה, ושם יש איזשהו אלפא בין 0 ל-1 שהוא הקצב שלנו, אנחנו יודעים להראות שאלפא זה הוא למדה 2 עם P/B רוורסבילית, או עם הריוורד הוא קבוע, ובניסויים אנחנו רואים שזה תמיד אותו למדה 2. הנה ניסוי, אוקיי, עוד רגע ניסוי, אז אני אוכל להתקרב לסיום. אז עכשיו יש לנו משחק איך לבחור את P/B כדי למזער את הווריאנס, אנחנו נראה שווריאנס טוב, ווריאנס נמוך זה ריוורד טוב, ככל שאנחנו נהיה קרובים יותר לדטרמיניסטי, אז הדעיכה תהיה יותר איטית. מה זה אומר דטרמיניסטי? זה אומר מטריצת הפרמוטציות, שבה הערך העצמי השני הוא אחד, ואנחנו, אולי זה לא מפתיע, כשחושבים על זה אינטואיטיבית, שבמטריצת פרמוטציות אנחנו נקבל גרדיאנט בודד. כי אם הסביבה היא דטרמיניסטית, אז אין משמעות בלפרוס את העץ במובן של הווריאנס. בסוף נקבל עלה בודד. והקיצון השני, הוא כשהדינמיקה לא תלויה בסטייט. ככל שהשורות יהיו קרובות יותר אחת לשנייה, כך שהדינמיקה תהיה פחות תלויה לסטייט, אנחנו נתקרב למטריצה שהיא rank 1, ולכן הערך העצמי השני הזה יתקרב ל-0,
ויש פה גם שאלה, אנחנו מדברים על אופטימליות של וריאנס, איך הדבר הזה ביחס לאופטימליות של ריגרט, כמו ב-UCT. אני קודם כל ניסוי צעצוע כזה של להסתכל על התוצאה שהוכחנו, ולחשב את הווריאנס באמת של MDPs שהגרלנו אקראית, אז אנחנו מגרלים MDPs ובוחרים פי כזה שייצא לנו מטריצה פרמוטציה, שייתן לנו מטריצה שהיא state independent, ושייתן לנו מטריצה שרירותית. אנחנו רואים, הזוגות פה זה בעצם התוצאה, הקו הישר והתוצאה התיאורטית, זה פשוט למדה 2 בחזקת D, עם איזשהו נרמול של הקונסטנט בנקודה הראשונה, והקרבים של הרועשים זה של הערוך של הווריאנס ממש נומרית. אז אתם רואים שהתוצאה ממש מתארת בדיוק מה שקורה מבחינת הווריאנס. שוב אנחנו משתמשים באותו כלי של חיפוש עץ באתרי, הפעם אנחנו לוקחים אלגוריתם קצת יותר חזק, גם עבודה יותר חדשה, אנחנו נותנים ב-PPO ומרחיבים את PPO עם החיפוש עץ שלנו, וגם לבייסליין של PPO אנחנו משתמשים ב-GPU כדי להחזיק 256 סביבות וורקרים. אז שאלנו על הווריאנס אמפירי, אז אלה 8 משחקים, באדום יש לנו את הווריאנס, עם ציר לוגריתמי מימין, ובכחול את ה-reward עם ציר לא לוגריתמי משמאל, הקווים המקורקבים זה הבייסליין. אז אנחנו רואים שתמיד כמה תופעות. הדבר ראשון, יש איזשהו mirroring effect בין הווריאנס ל-reward. כשהווריאנס נמוך, ה-reward גבוה. כמעט תמיד. הדבר השני הוא שביחס לבייסליין, ל-PPO סטנדרטי, הווריאנס בסדרי גודל יותר נמוך, ובשלושה סדרי גודל בדרך כלל. והדבר הזה בדרך כלל גם הוא נותן לי בעומק. עוד נקודה היא שבדרך כלל, או תמיד פה אנחנו מקבלים ביצועים יותר טובים, לפעמים מאוד משמעותית, לפעמים פחות שאנחנו משתמשים בעץ. אני אזכיר ש... עומק 0 לא אמור להיות זהה לבייסליין? אין פה עומק 0, יש פה אחד. כן, אבל לא יודע, נניח בברייקאוט, אז הגרף אם היית מרחיב אותו ל-0, הוא נראה כאילו יורד בחלוץ ואז מיד עולה בחלוץ? אני רק רוצה לסיים, ואני כבר פשוט כמעט תקף אחרון. צריך לזכור שאנחנו מגבילים פה את הניסויים לשבוע ריצה, ולכן אתם רואים שיש הרבה פעמים דעיכה בסוף, כי אם אני כותב את זה אחרי שבוע, יכול להיות שהאלגוריתם אין לו מספיק צעדים לך בשביל ללמוד value. וזה מה שקורה בעומקים המאוד גבוהים, כל צעד הוא מאוד איטי, אני לא מספיק לעשות מספיק צעדים, מספיק להתקן את ה-value function כדי לקבל משהו, שיפור משמעותי, וככה נראים הטריינינג קרבס, אתם רואים את זה בקרבים של האימון, בערב יש לנו את ה-PPO, והגרדיאנט של הצלע זה העומק של העץ, והרבה פעמים עץ יותר עמוק, רואים את זה באסטרית מאוד יפה, הפלוט פה של זמן ריצה. עץ יותר עמוק נותן ביצועים יותר טובים, אבל לא תמיד, לפעמים עץ מספיק עמוק גורם לכישלון מוחלט של הבעיה, כי פשוט בשבוע זמן ריצה, והשתמשנו ב-GPU אחד בלי ULA קוד וכולי, שבוע אחד לא מספיק פה. טוב, יש לנו פה שקף סיכום, קצת תזכורת על מה עשינו, אולי כדאי לנצל את זה לשאלות. אני רק אגיע לשאלות הפתוחות. ב-BCTS יש כיווני המשך, אולי מישהו רוצה לעבוד, אני יכול להציע שיתוף פעולה, כרגע אין לנו כסף לשלם להפקה, אבל אנחנו יכולים להתנדב. אז איפה מאמר? איך אנחנו פורסים עץ במצבים רציפים? זאת שאלה שאנחנו דיברנו איתה גם עם קבוצה של רובוטיקה, קבוצה שאלה מעניינת, צריך לבן אדם שיעבוד על זה. ומבחינת הסוף טרמק שראינו עכשיו, האם וריאנס טוב זה אומר רגרט טוב? לא בהכרח קורה, נכון? יש לנו תוצאה, אחרי הריבטה גם הוספנו אפילו תוצאה של בייס, והכיוון פה ילך לאנליזה של קונברג'נס, וגם לזה אני לא יודע אם נגיע, אז אם מישהו רוצה, מעניין אותו, אני מזמין אתכם. זהו, תודה. כן. בדרך כלל זה רובוטיקה,
וגם שם מה שמנסים לעשות, זאת אומרת, זה אני אומר לך נגיד מהשיחות שאמרתי שהיו לנו מ-NVIDIA, זה ממש עבודה מהשנה, זה לעשות דיסקרטיזציה, כי זה קשה לעשות research ב-action space רציף, ומה שהם עושים זה גישה היררכית כזאת, אם אני אתכם הם קוראים לזה Fabric Control, בקבוצה של דיטר פוקס, והם בעצם, יש להם איזושהי היררכיה של איזושהי פעולה דיסקרטית שמשקפת התנהגות במרחב לטנטי, אז זה כיוון מעניין שאני חושב. זאת עבודה שתורגמת סאבסט, פוליסי אחרת שתורגמת סאבסט של אקשנים ואז. אתה מדבר על מוג'וקו כאלה, פה בעיות מוג'וקו? קונטיניוס. כן, יש כל מיני עבודות היררכיות. השאלה איזה עץ אתה פורץ, וכן, גם מיוזיאום מרצים על בעיות רציפות, אבל שוב, שם עושים דיסקרטיזציה, ואז זה מתחיל להיות כזה עקום קצת, זה לא כל כך טבעי לבעיה, ולכן כל המוטיבציה להשתמש בחיפוש עץ כזה, שהוא לא תלוי דיסקרטיזציה ומצב התחלתי. שאלה בקשר ככה, זה אם אתה מאמן עם העץ, ואז מנסה לשפר את זה שוב עם החלק הראשון שלו. זאת אומרת, האם אתה משפר את האקספלורציה? את האקספלורציה או את הביצועים בדיעבד? ואז אתה מנסה לשפר את זה עם ריסרצ'. רגע, אם אני... יש תוצאות מה שהתחלתי להגיד קודם, אגב, יש תוצאות של אימון שהשמטתי פה, כי כבר המצגת הייתה ארוכה מדי. במאמר הראשון יש תוצאות של אימון עם העץ, והן מאוד מוצלחות. שוב, תמיד יש את הביקורת הלגיטימית שאנחנו משתמשים במודל, אבל אנחנו תמיד מסתכלים על זמן ריצה, ואנחנו מדברים על סיטואציה שבה יש לנו מודל ב-GPU, שהיא הופכת להיות יותר ויותר שכיחה. אז אימנו עם העץ, לא ניסינו להפעיל את זה, למה אתה חושב שלהפעיל את זה אחרי שאימנת עם העץ, אם לכאורה אין לך את ה... אתה פה כותב יותר לקוד קודים, אתה אמור לעשות אינסטולציה טובה יותר, מה שאמור... אתה אומר כאילו, מתוך מוטיבציה של לעשות יותר אקספלורציה. כן. זאת אומרת, וגם אם זאת אותה אקספלורציה שאתה... לא עושה אקספלורציה שאתה מנצל... הייתי אומר, אם אתה מאמן ככה, אתה כבר לא צריך לעשות את הריסרצ' שאתה עשית בקטע. אין לך distribution shift. אם אתה אומר שאם נאמן עם העץ לא נצטרך את ה-Bellman correction, אז אתה צודק. כאילו, גם זה מה שעשינו בחלק של הטריינינג. אתה כבר לא צריך את זה ברגע שאתה לא לוקח סוכן ומלביש אותו לעץ ושואל איך אתה עם אותו עץ. כי אז אתה לא מביא אותו לפינות שהוא לא מכיר. תוך כדי האימון הוא מעדכן את הוא עושה שיפט לדיסטריביושן החדש. אבל זה לא עושה. השאלה אם כשאתה עושה זה אין זה משחרר סיטואציה. אתה הצגת לנו רק תוצאות דיבור. של דיבור. רגע, אתה מדבר על זה, כי בעבודה השנייה דיברנו על וריאנס. אתה מדבר על העבודה הראשונה כאילו. לא. בעבודה השנייה אתם משקרים וריאנס באותו ריבות, אתם משקרים ריבות. כן, מרחיבים את הווריאנס. האם גוזמן אתם גם משקרים את האקספלורציה? תגדיר לשפר אקספלורציה. למשל, הריסרצ' של החלק הראשון לא עובד. לא, אוקיי, אז זה פרוקסי, אז סבבה. אני לא יודע מה יקרה אם נעשה את זה. שאלה טובה. אני לא חושב אתה תקבל הרבה. אתה הולך למקומות שהפוליסי לא היה לוקח. כן, אבל ברגע שאתה מתאמן, כאילו אתה נכנס לתוך, אתה מתאמן עם העץ, אתה כאילו כבר מתחיל להיות יותר ויותר נגרם. אתה יכול להגיד שבעץ יש איזה ענף מסוים שאתה יורד בו תמיד, ויש התרסלויות ממנו, אז יכול להיות שאם עץ עמוק. שאלה, העבודה הראשונה, ובסוף אתה רוצה שם איזשהו תיקון של חוסר ודאות, במקומות שלא היית בהם. כן. אז אם השוויתם את זה לשיטות אחרות של נגד חוסר ודאות, כמו אנסמבל או קונפורמל, כל דברים נעשו בזה, אתה אומר שאם היינו לוקחים... לוקחים אסמבל, לוקחים בווריאנט של האנסמבל, מתקנים את זה... אבל האנסמבל, מה האנסמבל חוזה פה?
בוודאות, כי במקומות שלא היית... כאילו עכשיו, הרשת של ה-value היא ensemble? כן. של כאילו באביס, אותם שיטה של... לא, אני מבין מה אתה שואל. אני מנסה לחשוב, אז אם אנחנו ניקח, כן דיברנו על משהו בסגנון, אבל אני רוצה לחשוב רגע אם זה בדיוק מה שאתה מציע, כי דיברנו על איך, בקיצור, אם אתה אומר יהיה לנו ensemble ל-value, כן, זה גם יכול להיות שיטה לשערך את סיגמה E וסיגמה O, נכון? זה מה שאתה אומר. נכון. יכול להיות שזה גם גישה מעניינת. לא ניסינו את זה. ניסינו כן, אני כן ניסיתי לעשות ensemble, לא בשביל לשערך את סיגמה E וסיגמה O, אלא כגישה לעשות פרונינג ל-S. אז כן, אפשר לנסות את זה די בקלות, אבל... אקשן ספייס שהוא רציף, עושים דיסקרטיזציה הרבה פעמים. אבל בסמפל, מי זה פה? אתה מכיר? כן, אמרנו שעושים דיסקרטיזציה. גם שם בסמפל, זהו? כן, גם דיברנו על זה, נכון? בהקשר של ה-efficient zero. יש efficient zero שעושים באמת דיסקרטיזציה? יש עוד מאמר. יש מאמר של... אני לא זוכר את השם שלו, שהם לוקחים, הם הראשונים שאימנו על סביבה של כלב, שהיא כבר איזה בממד, אם יומנה זה באזור ה-20 אני חושב, אז הכלב זה באזור ה-60 ממדים. אז יש, אז שם, מה שהם עושים, הם לומדים מודל עם מרחב פעולות רציף, אבל זה לא בדיוק חיפוש עץ. אתה יכול להכניס אקשן רציף, אבל השאלה היא איך אתה דוגם קדימה ומתחשב באקספלורציה, בדרך כלל אתה משתמש במדיניות הנוכחית שלך, ומה שאני התכוונתי לה בפריסה של האקשן זה כשאתה צריך גם להתחשב באקספלוריישן, כשיש לך מדיניות נתונה מראש, נכון? אז זה תמיד זורק אותנו למקום חדש, וגם לקחת בחשבון שיש לך אולי איזשהו מבנה, יכול להיות שיש מבנה שאתה יכול להסתמך עליו ולדגום ממנו. עבודות כאלה לא ראיתי. זה מילה גדולה להגיד דגימה מתוך קונטיניוס בחיפוש עץ, אבל ספציפית יש פה הרבה מקומות לעבודה. אתה נראה לא מרוצה, מה? אתה תמיד נראה לא מרוצה, אבל בסמינרים. אל תחסוך שבטך. העבודה הראשונה, דווקא שהריבורדים הם בלתי-תלויים, נכון? כן. אולי אפשר להשתמש. נכון, אני גם חושב. כן, בוא נגיד מבין ההנחות, זאת ההנחה שאני חושב שהיא הכי טריקית לשפר. באיזשהו מובן זה ה-worst case, נכון? כי אם הם IAD, אם הם בלתי תלויים, אז יש לך הכי הרבה אי-ודאות. לא, יש לך הכי הרבה אי-ודאות, נכון? אם הם היו תלויים, היית יכול להגיד שהרכיב של הרעש הוא יותר נמוך. אם יש לך... כשאתה מניח שהם בלתי תלויים, אתה מניח שהמקסימום על פני הרבה משתנים השונים הוא יותר גדול ממה שהוא באמת. כן, אני אומר, אם היית יודע את הפונקציה, אבל תגיד שאחד הוא פעמיים השני, אז אתה יכול לחלק בחזרה, נכון? אם היית יודע באיזה צורה הם בלתי תלויים, אז היית יכול כאילו לבטל להם את הקורלציה בשיטה כזאת או אחרת. אז אולי זה לא מדויק להגיד שזה ה-worst case, אבל כאילו אם היית יודע שהם תלויים, אז היית נגיד לוקח את ה-reward, ומנרמל נגיד, אולי אם אתה מנרמל נגיד את ה-rewardים, אז זה עושה תופעה כזאת. נשמע יותר קשה גם מכל דבר אחר. כן, מסכים. אני צריך ללמוד את זה. להחזיק עוד רשת, אומר.
כן, כרגע אבל החסמים לגישות כאלה הם הרבה יותר בסיסיים, אני חושב שפשוט השתרש כל כך שימוש ב-MCTS, לא שהייתי משהו נגד MCTS, אבל הוא השתרש כל כך חזק, שישר זורקים אותו, כשמדברים על עץ, אז ישר זורקים אותו לבעיות, ולא מתעסקים בגישה שהיא הרבה פעמים הרבה יותר פשוטה ויותר מועילה, וגם פשוט מתאימה, יש לה פחות מגבלות מבחינת הנחות של צורה של משחק לוח. אני דיברתי עם חבר'ה ב-GM, והם גם מנסים להפעיל MCTS לרכב, ואז הם נתקנים בכל הבעיות האלה, ואם הם היו דווקא מנסים לתקל יותר את הסימולטור, ואיך להרחיב את הסביבה לחיפוש כזה, אז בכלל אתה לא צריך להתעסק עם לשמור עד, ולהתחיל למצבים מסוימים, ולנסות לעשות סימילריטי בין מצבים שאתה מכיר. זה כל הסיפורים גם עם MCTS. טוב, אז אם יש מישהו שרוצה לעשות אינטרנשיפ או בצורה כזאת או אחרת, כרגע. אחר כך נבריח לו מעטפה ברגע שהתילורות השתחררו. זהו. ותודה על ההזמנה. איפה המשך? זה עדיין.